לך ברכי שעריך ברך בנייך בקרבך ברך בנייך בקרבך ברך בנייך בקרבך. רגע שנייה, מי זה היהודי הזה ששר? הוא יודע לשיר, הוא לא... חבל הזמן. לא במקרה נתנו לו מיקרופון, מי זה? תשאלו את סגי מי זה היהודי הזה. אני חושבת שהוא צריך להיות הפסקול של התוכנית הזאת. לא, הוא בסדר, הוא... מצא כאן ביצועים מאוד מרשימים. הוא יודע לשיר. קודם כל הוא תימני, אז מה יודע לשיר? סגי! סגי, תברר מי זה! תברר מי זה! הנה, חממי. לסגירת הופעות, אנא התקשרו ל... אנחנו רואים שאתם יודעים, אתה יודע לשיר גם. אני זמר במקצועי. עובד חדר ניתוח, בלינסון, פתח תקווה. יאללה, תראו מה זה, עובד חדר ניתוח. גר בירושלים? לא, אני לא גר בירושלים, אני גר ליד, במושב ירחיב. אבל את ירושלים, אני לא שוכח. איזה יופי. יום חג היום, שמחה. לכולם. מקסים. חג שמח לכולם. שמח. רואים כאן את השמחה. כן, סגי, אנחנו כן מרגישים את השמחה עד לכאן במודיעין. איזה כיף לראות את התמונות האלה. לא, הוא גנב את ההצגה. יש אנשים גונבים בהצגה, גונבים שידור. ועד כה יש לנו אחרי שעה ו-40 דקות את כוכב האירוע עד כה. כן, לגמרי, איזה יופי. מצאנו אותו.